טוב חברים, שלום. אמרתי הפתעות, אז יש לנו פה בחור של בשורות טובות, נכון? איך קוראים לך? אלדד. אלדד, אלדד, אתה בעצם היבואן. נכון. זה בין הכלים הראשונים אצלנו בארץ, נכון? חברת אודיס. ככה אני גם השפשתי גם אני. אז יש מרכיבים סינים, יש אמריקאים. אצלנו בארץ זה אמריקאים. נכון. האמת. מה יש לנו פה? אודיס זה יצרן אמריקאי ותיק מאוד, שמוכר בעיקר רק לשוק האמריקאי. יש לנו כלים, 4 מקומות, תכף שטח, מנוע 800. מאוד מאוד מרווחים בניגוד לכלים האחרים בארץ. עם כיסאות מתכווננים, כל הארבע כיסאות. איזה יופי. לתנוחת ישיבה, יותר נוחה. הכלי מגיע עם ארגז מתרומם אייבל חשמלי. כן. עם ארגזי צד לציוד קטן. וכל הרצועות גרירה שרוצים לשים דברים קטנים. הגה כוח אמריקאי ברמת האצבע, נעילות דיפרנציאל, 4x4, הכלי מגיע עם שמשה קדמית, עם לד בר, כמובן עם כננת, כחלק מהעסקה, ב-90,000 שקל על הכביש. לא יקר. ועכשיו נעבור לטקטורונים. כן. טקטורונים מגיעים בשתי נפחי מנוע, 650 סמ"ק, גם דו מושבי כמו שאתם רואים, את הדוגמניות שלנו. אשכרה דוגמנים. אוקיי, וגם את המנוע 1000. שזה, חבר'ה, סליחה שאני קוטע אותך, רוצה, חבר'ה, עליתי בקטנה, עוד לא נסעתי עליו, אבל ככה, קטנה, סיבוב, תקשיבו, זה לא למתחילים, בואו, הכוח שלו לא למתחילים. לא למתחילים. ממש לא, כן. מעל 90 כוחות סוס, כלי מאוד מאוד חזק. ב-650 יש לנו גם כלי חד מושבי, מי שירצה, לחבר'ה יותר ספורטיביים, זה עניין של כל אחד ברצונו. הכלי מגיע מזוועד קומפלט, עם פגושים קדימה אחורה. עם כננת, עם תא מטען בילט אין, שזה הטיס הגדול ביותר בקטגוריה, לכל הציוד האישי, כלי מאוד, ממש, מחשבה על הדברים הקטנים. חברים, אני אומר לכם, כרוכב, חסר לי את הדבר הזה. לי אישית, אני דימה, חסר לי. והנה יש לכם. וו גרירה נשלף, שזה גם פלוס גדול. שלא צריך אותו כל הזמן. בדיוק. ג'אנטים מבידלוקים. תראו איזה ג'אנטים, חבר'ה, וואלה, התאהבתי בג'אנטים. והרבה אלה שראו אצלי בפייסבוק את הכלי וניסו לנחש מה זה, אז כן, זה אודיס, ותראו איזה ג'אנטים, בלק. אמברקס, אמברקס, חבר'ה, אמברקס. גיר מאוד מאוד נוח, כמובן, עם לואו והי, 4x4, שיש לו יתרון גדול וחשוב שכדי לא לגרום נזקים. רק כשאני ב-4x4, אני יכול לנעול דיפרנציאלים. אוקיי, כמובן, כל נושא הצפצפה, יש לנו פה עיבובי אורות, אופציה להבהב אורות כדי מצב שאנחנו בנסיעה. השליטה לכננת כמובן מהכידון. תנוחת הישיבה, שזה הכיסא הכי רחב בקטגוריה, גם לנוסע וגם למורכב. כמו שראיתם קודם את שני החבר'ה הנחמדים על הטרקטורון השני. כלי באמת לעילה ולעילה, מיגון גחון מלא, גם ב-650, גם ב-1000, אותו סגנון בדיוק. דרך אגב, כן, יש פה מיגון, חבר'ה. גישה נוחה לכל האביזרים, אם זה המצבר שמתחת למושב, אם זה התד מיכל דלק שהוא בצד, שהוא נוח לתדלוק ולא צריך, הוא לא יושב פה מקדימה, שתמיד נוזל הדלק על הכיסא, זה נורא מעצבן. נכון. חשבו לך, מחשבה על הדברים הכי קטנים שיש, וכל דבר קטן פה טופל. תאובת לד מקדימה, מאוד חזקה, באמת, מגיעונים לידיים, על הכל חשבו פה. יש דרך אגב דקה, תסתכלו, איזה יופי. וזה קרוב להגה, תסתכלו. USB, לא צריך להמציא שטויות, לא צריך את המעברים המגעילים האלה שאתה קונה. חשבו, חשבו. עכשיו נעבור לקטע המוזיקלי. המוזיקלי, חבר'ה, אהבתי. אני לא זמר. מי שרוצה להחליף אקזוז, זה נעשה מה זה בפשטות. אגב, היתרון הנוסף הוא באקזוז, שהדוד מיני רוסטה. הדבר הראשון שמחיא בטרקטורון זה הדוד, כי הוא תמיד בדרך כלל עושים אותו נכון. מחליטים פה הדוד מיני רוסטה, והוא לא יכול להחליט. בשוק הרוסי הוא נמצא קצת יותר זמן, ווואלה, התגובות הן יפות לאללה, תקשיב, באמת, ואתה יודע, שטח רוסי הוא לא קל. לא. מזג אוויר, קר, חם. כן, מינוס, פלוס. תקשיבו, הכלים שם כבר מחזיקים כמה שנים ומחזיקים, מחזיקים. יש פה מעברים כפולים, הבולמים בצורה גבוהה.
באמת, הכל מיגונים כפולים, הזרועות מחוזקות, באמת, מדהים, כלי... מדהים. כן. מה המחיר של כך, הבחור? ב-650 הדו מושבי, אנחנו ב-49,900. חד מושבי. חד מושבי 47. יפה. וב-1000 אנחנו ב-78. יפה. כאלה מחירים של הפריסל, כרגע, למלאי שקיים כרגע בהזמנות. אנחנו, מה שנקרא, עובדים מההזמנה להזמנה בגלל השינויים במטבע שיש כרגע. כן, כן, כן. אז אלו המחירים לכרגע. כמו שאמרנו, הארבע מקומות, 90,000, כן. 78,000, כן. 49,900, כן. 47 לחד מושבי, כן. ובדרך לנו עוד כלים מעניינים מאוד שיגיעו במהלך השנה. הפתעות, אתה הבטחת לי הפתעות, תקשיב. הפתעות גדולות, לא חבר'ה, אם הוא הבטיח לנו הפתעות, ואם הוא לא יקיים, אנחנו נקרא לו בשמו. אז יש הפתעות בדרך, מגיעים לנו גם כלי כזה עם שתי מקומות, שהוא יהיה מספר צהוב. אנחנו בינתיים לא יודעים את המחיר. נכון, אנחנו עדיין לא יודעים את המחיר, אנחנו תלויים עדיין בכל מיני עניינים של מכס ועניינים כאלה. יגיע כלי שתי מקומות עם מנוע 1000 ספורטיבי, מספר ירוק, כלי... מדהים. מדהים, 95 כוחות סוס. טורבו? לא טורבו? לא צריך טורבו. טורבו זה רק צרות. זה השאלה. תסתכלו איזה... הכל נגיש וקל. תסתכלו איזה יופי. הכל פשוט. תסתכלו איזה יופי. מה לגבי אחריות? אני רוצה לשמוע. אז האחריות שלנו היא שנה ראשונה פגוש-פגוש, ושנה השנייה זה גיר, מנוע, שילדה, שזה המכלולים העיקריים. זה כמעט שנתיים נותן. נכון. אין את זה בארץ, אין את זה בארץ. אין את זה בארץ. אגב, הטכנולוגים מגיעים בארבעה צבעים, מגיעים בצבע לבן, בצבע הסוואה, בצבע אפור ובצבע שחור. הכלים האלה מגיעים בצבע אדום ובצבע כחול, וגם בצבע שחור יהיה. יפה, יפה, יפה. נניח מחר בא חבר שלי, או לקוח, או מישהו מערוץ יוטיוב שלי. תשמע, איך אנחנו נעשה משהו שיהיה טעם לאנשים לבוא מטעם דימה, אתה מבין? כאילו, מה תיתן להם, בוא נגיד ככה. טיפול ראשון עלינו. וואלה, חבר'ה, תראו, אפילו לא ניסיתי, אפילו לא... כיף. כיף, אספקה. סתם, מחר אותו מגיע. אז כרגע, המלאי כפי שיש בארץ הוא מכור, למעט... מה אמרת שאתה מעביר לי בטלפון? לדעתי, הכלי הזה, היחיד שהוא לא נמכר. האלף. אבל דימה כבר מתעניין, אז מתעניין אני ראיתי שאנחנו סוף היום כבר מתעניין. חבר'ה, דרך אגב, כן, מתעניין מאוד. כן, רוצה להחליף כלי, אתם כולכם גם משגעים אותי, תחליף כלי. כנראה בקרוב אני מחליף כלי. הייתם צריכים לראות החיוך של דימה שהוא סיים את הרכיבה הקצרה עליו? כן, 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 כלי חזק, עוד פעם. ה-600 עדיין לא עשיתי סיבוב. אני אשווה את ה-600 ל-600 מה שיש לי, כולם יודעים. אבל 1,000, עוד פעם אני אומר לכם, אל תבואו ואל תקפצו. היקר לקנות 1,000, לא, 1,000 זה כלי מסוכן, אני אומר לך, אמיתי זה כלי מסוכן, שלא יהיה פה טעות. זה רוכב שהוא כבר דרגה שנייה, לא להתחיל עם 1,000, זה לא כלי להתחלה. כן, כן, כן. בקיצור, חבר'ה, זה הכלים, אנחנו נמשיך להפתיע, נכון? יש עוד הפתעה מאוד מאוד, תגיד, מגיעה בקרוב, הפתעה מאוד מעניינת, חדשה בשוק, אנחנו משומרים את זה לכתבה הבאה של דין. יש מה לראות, בקיצור, תבואו, מה הכתובת שלכם, לאיפה לפנות, מה, מי, מו? אז החנות יושבת בעיקר בתל אביב, שם יש כלי הדגמות אחד, כלי תצוגה אחד, כלי הדגמות. כרגע הכלים נמצאים פה בכפר ויטקין, מי שרוצה לתאם איתנו אז מוזמן. יש מספר טלפון, אתה רוצה לצאת? כן. תן. 054-244-0334. שמי אלדד. חבר'ה, תפנו לאלדד, תגידו שאתם דרך ערוץ של דימה. אלדד תראה מה... כבר קיבלתם טיפול, הלו, טיפול חינם, מה יש לדבר, שזה... כל אחד יודע כמה עולה טיפול בארץ. ויאללה, אנחנו נמשיך ללוות את אלדד, כי אני גם, אני מתעניין, אתם יודעים, אני באמת, אני אוהב את הקטע הזה להיות בכל מקום, כמו לא יודע, כמו קוץ. אנחנו נמשיך ללוות את אלדד, וניפגש בעוד סרטון.